שלום רב וצהריים טובים לכולם. שמי דוקטור ליאורה הנדלמן בעבור, ואני ראשת מרכז אליאנס ללימודים איראניים. המרכז הוקם בשנת 2005 באוניברסיטת תל אביב, במטרה לקדם ידע והבנה בנושאים הקשורים לאיראן, באמצעות מחקר בינתחומי ופעילות אקדמית מגוונת. המרכז מקדם בין הפעילויות השונות שלו שתי תוכניות ייחודיות, הכללית והוותיקה יותר מהשתיים, היא התוכנית על שם דוקטור חביב לוי לחקר המורשת ההיסטורית והתרבותית של יהודי איראן. התוכנית השנייה שבמסגרתה התכנסנו היום היא התוכנית לחקר יהודי איראן בישראל. התוכנית הזו, כמו שאמרתי, הצעירה יותר, נחנכה בשנת 2018, והיא מתאפשרת באמצעות התמיכה והסיוע הנדיב של הפדרציה האיראנית-אמריקאית-יהודית בניו יורק. אנחנו נשמע יותר פרטים ומידע בהמשך מפי רכזת התוכנית, דוקטור מרים ניסימוב, הדוברים הנכבדים ובמהלך הכנס שלנו היום. אבל לפני כן חשוב לי להדגיש שכאשר אני מדברת על המרכז זה אולי נשמע כמו עבודה, אבל מדובר במפעל חיים שהאבות המייסדים שהורישו לנו אותו נמצאים איתנו כאן היום, ושבמסגרתו הזמן המוקדש לכלל וזה המוקדש לחיים הפרטיים, נקרחים פעמים רבות יחדיו זה בזה. במרוצת השנה החולפת, השתתף המרכז בהוצאה לאור של ספר העוסק במורשת יהודי שירז, וכן תמך בהבאה לפרסום של גיליון מספר 12 של כתב העת אבא, המוקדש לחקר יהודי איראן, בוכרה ואפגניסטן, שהעורכת שלו גם הצטרפה אלינו כאן היום. שלושה פרויקטים נוספים מצויים בתהליך לקראת פרסום. במקביל, שיגרנו במסגרת התוכנית לחקר יהודי איראן בישראל את מיזם התיעוד שבעל פה. במסגרת הפרויקט הזה היו לנו רגעים מאוד מאוד מרגשים במרוצת השנה החולפת, פנו אלינו נכדים ונכדות עם ספרי זיכרונות ותעודות של הסבים והסבתות שלהם. בתמונות ששיתפנו ברשתות החברתיות היו תגובות מרגשות של בני ובנות משפחה שזיהו את הקרובים שלהם. ואני רוצה בהזדמנות הזו להודות מקרב לב לכל מי שמעורב מטעם המרכז בתוכנית הזו, לאופר גבאי, לאיילת דולב, לדוריס קליין מרום, וכמובן מרים ניסימוב שאחראית גם על הארגון של הכנס הזה. תודה רבה חברים. יחד עם זאת, ללא שיתוף הפעולה של חברי הקהילה של יוצאי איראן בישראל, שחלקו וחולקים איתנו את הסיפורים האישיים שלהם והמשפחתיים שלהם, במרוצת כל השנה וכמעט כל יום, וזו הייתה שנה שופעת אתגרים. אז מה שחווינו השנה על קצה המזלג, קיבצנו בקליפ קצר של דקותיים, שאותו אני אבקש להקרין עכשיו בפניכם.
אוקיי, כאן זה גם המקום להודות לאיתי דודיאן, הצלם שעובד איתנו וגם עורך עבורנו את ההקלטות של הרעיונות, הרעיונות המלאים שמהם לקוחות התמונות מהקליפ שבו צפינו, מרוכזים כולם בערוץ היוטיוב של מרכז אליאנס ללימודים איראניים, וזאת בנוסף להקלטות של אירועים קודמים, בנושאים אחרים ונוספים. אתם מוזמנים ומוזמנות לצפות ולשתף, וכן לעקוב אחרינו ברשתות החברתיות, בפייסבוק, בטוויטר, או להצטרף לרשימת התפוצה. אנחנו נשמע היום רבות על עלייתם וקליטתם של יהודי איראן בישראל. אני אבקש לפתוח בציטוט, לפני שאנחנו עוברים למושב הראשון, ציטוט מדברי הפתיחה שכתבה רחל ינאית בן צבי לספר האבנים בחומה. וכך היא כותבת: זיכרונותיו של החכם רפאל כהן אינם פרק מופלא על עלייה לארץ. זו היא כאין אפופיה האופיינית לא רק לבן העיירה הפרסית שירז, כי אם לבני אוקראינה, ליטא ופולין. אפלה ופלא, איך השתמרו עדות ישראל, הקהילות הקטנות והגדולות, מבלי שיהיה קשר כניהן. בארצות המרוחקות זו מזו, הזרות בלשונן, ואותו ההווי היהודי, אותה הרוח של חג ומועד, אותה התודעה היהודית הטבעית, ואותה השאיפה העמוקה לעלות לארץ האבות. ובעולמנו היהודי, אז גם קמו חובבי ציון והתנועה הציונית, אך יש חיבת ציון, איחד את אחינו בכל תפוצותיהם. סוף ציטוט. המושב שלנו היום התקיים במתכונת של שולחן עגול. השתתפו בו שניים מהאבות המייסדים של מרכז אליאנס וחוקרים בכירים בעלי שם עולמי בחקר איראן, יהודי איראן ויחסי איראן וישראל. במסגרת זו הם מוכרים ולא צריך להרחיב יתר על המידה, אבל בכל זאת אני אעשה זאת בתמציתיות. דוד מנשרי, פרופסור אמריטוס בחוג להיסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה באוניברסיטת תל אביב, הוא חוקר בכיר במרכז דיין לחקר המזרח התיכון ואפריקה, ומי שהיה אחראי על הקמה של מרכז אליאנס ועמד בראשו בשנים הראשונות להקמתו. פרופסור מנשרי הוא מחברם של ספרים ומאמרים לרוב, אשר לצד פעילותו האקדמית פעל ופעיל בארגונים ציבוריים וחברתיים. אני אזכיר ממש רק ממש בקצרה, הוא כיהן כיושב ראש של קרן אייסף, הקרן הבינלאומית לחינוך, שימש כנשיא הראשון של המרכז הישראלי להעצמת האזרח, והוא כיהן גם כעשור כיושב ראש ארגון הגג של יוצאי איראן בישראל, והיה שותף בהקמת קרן המלכה אסתר, כיום קרן מיראז' ישראל. אל פרופסור מנשרי במושב הפתיחה הצטרף גם דוד ירושלמי, פרופסור אמריטוס בחוג להיסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה, גם באוניברסיטת תל אביב, רכז התוכנית לחקר יהודי איראן על שם חביב לוי במרכז אליאנס, ומחברם של הספרים יהודי איראן במאה ה-19 והיהודים באיראן, פרקים בתולדותיהם ומורשתם התרבותית, הוא גם שימש עורך לקובץ אורות וצללים, סיפורם של היהודים האיראנים, ומשמש חבר בקרן מכבים למלגות, סטודנטים יוצאי איראן בישראל. ואת המושב תנחה עמיתתי היקרה, האחראית על ארגון הכנס של היום, היא גם אחראית על התוכנית לחקר יהודי איראן בישראל, ועל לימודי הפרסית בחוג להיסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה, שבו היא מרצה ומלמדת, דוקטור מרים ניסימוב. אז תודה שהצטרפתם אלינו היום, ואני מעבירה את שרביט הניהול אלייך. תודה רבה ליאורה, אני מאוד מתרגשת, זאת אומרת, הייתי מרוגשת עוד לפני שהכנס התחיל, ועכשיו אחרי הדברים החמים האלה והקליפ המאוד מאוד יפה הזה, אז אני מתרגשת עוד יותר. תודה רבה, אני רוצה לפתוח לפני שאני ניגשת לדיון עצמו, ואני רוצה להגיד תודה לך ליאורה, על השיתוף הפעולה, על העבודה המשותפת, על ההנחיה וההדרכה, על היכולת לחשוב ביחד ולקדם דברים ביחד. זה באמת פריבילגיה וזכות מאוד חשובה וגדולה וממש לא מובנת מאליה. אני רוצה להגיד תודה רבה, לפתוח בתודה רבה לפרופסור דוד מנשרי ולפרופסור דוד ירושלמי,
התכנסנו כאן כדי בעצם לעשות איזשהו סוג של סיעור מוחות מתוך מחשבה שהנה התוכנית לחקר יהודי איראן יוצאת לדרך, היא כבר יש לה ותק של שנתיים שלוש, אבל כדי ככה לבנות לה יסודות טובים וחזקים ולפתוח לאיזשהו חזון לסגסוג מחקרי ולכתיבה מחקרית תקפה, מבוססת, ענפה, אז כדאי לשאול את האבות המייסדים ואת האנשים שהם בעלי הניסיון העשיר ביותר, גם ברמה המחקרית, אבל גם ממש בהיבט האישי ובמגע היומיומי עם קהילת עם יוצאי איראן בישראל. אז נפתח כאן, נפתח בשאלות. אני רק אגיד משפט טכני, פורמלי. הדיון אמור להתקיים 3/4 שעה, נייחד את בערך את ה-30 או 35 דקות הראשונות לשאלות ותשובות, ואת ה-10 דקות האחרונות נפתח לשאלות מהקהל המכובד הזה שיושב כאן. אני אשמח אם תוכלו את ההערות שלכם, את השאלות שלכם, לכתוב בצ'אט ואני אקריא אותם בתום ה-30 או 35 דקות הראשונות. אז שלום פרופסור מנשרי, תודה רבה, שלום פרופסור ירושלמי, תודה רבה. אני אפתח בשאלה הראשונה ושהיא, רגע אני רואה פה הדיבור לא ברור ומהיר מדי, אני מנסה לראות אם זה בעיה שהיא במקום מסוים או כולם שומעים ורואים אותי בסדר. כן, העניין של הדיבור, לדבר יותר לאט, זה תקף לכולנו, אז זה לא קשור, אבל עכשיו שומעים בדרך, כן. בסדר גמור. אז מיד אני אתחיל עם השאלה הראשונה, מיד לתוך הנקפוץ לתוך הבריכת הדיון. אז השאלה שאני רוצה להפנות אל המכובדים, לשני הפרופסורים שפה, זה כך, המחקר על יהודי איראן בישראל ממש בראשית דרכו, מה לדעתכם הנושאים או הסוגיות שיש להתמקד בהם תחילה? איך לבנות העדיפות למחקר? פרופסור מנשרי? דוד, לא שומעים אותך, אתה במיוט? רגע, דוד, אנחנו לא שומעים אותך. עכשיו שומעים? עכשיו שומעים, כן. טוב, אז בכל זאת, אני נתקן את זה בהמשך, שדוד ירושלמי יהיה יותר מוביל ובחורה בדיון הזה. קודם כל, אני מאוד שמח שזה מתחיל להתקדם, וגם ראיתי את הסרטון שהוא מרשים, אבל אני כבר התרגלתי שכבר, אחרי שפרשתי, כבר פחות שומעים לי במרכז לימודים איראניים. אני מרגיש כמו שבפרסית אומרים על אריה שהצמר שלו נשר. שאני מאוד הייתי רוצה שתתחילו, שיהיה דגש ברעיונות האלה, אני אפילו הגדרתי לאנשים שהם מעל גיל 90. כי בדרך כלל יש איזה דרך חיים שהיא מסתיימת באיזשהו שלב, ואנחנו חייבים לתפוס, ולכן אני אומר זה בהקשר של הכוונה שלי העיקרית בנושא הזה, המחשבה שלי היא קודם כל לתעד. לא נצליח לחקור הכל, ולכן לפי דעתי המטרה הראשונה צריכה להיות לתעד כמה שיותר סיפורים של החיים באיראן, דרך העלייה, כי הרבה מהעולים שבאו מאיראן, גם בעלייה המונית וגם בעלייה היותר מאוחרת של חומייני, עלו בדרך חתחתים, והקליטה בישראל, ובאמת, וזה קשור גם המניעים לעלייה, כי יש הרבה חוסר הבנה, והדברים לא פשוטים, שעלו לישראל מאיזה סיבה עלו, האם הם אולצו לברוח, או שבחרו לצאת, או בחרו לבוא לישראל, והיו על זה, בעניין הזה הוא לא רק, אנחנו לא לבד, כי גם בגלויות האחרות.
ההתעניינות של מדינת ישראל, או לפני מדינת ישראל, היישוב הוותיק בעולי איראן, ביהודי איראן, לא היה בגלל יהודי איראן בכלל. היו שתי קהילות שבגינן התחילה פעולה של החלוץ וההתעניינות ביהודי איראן. האחד זה היה היהודים בעיראק, שהיו בהם פרעות והם ילצו לברוח. והדבר השני הוא היהודי, נאמר פולניה בגדול, יהודי אירופה, בתקופת השואה, שחלק מהם ברחו דרך איראן וידועים בשם ילדי טהרן. והעלייה לארץ היא, ונדמה לי שנעשה עוול לתנועה הציונית והתנועה החלוצית באיראן. נכון שחלק גדול מאלה שעלו לישראל, הם באו לכאן לארץ האבות. אבל הייתה תנועה ציונית באיראן, גם ציונית שהיא בדחיפת ישראלית וגם ציונית שם. אי אפשר להגיד שאדון מוסא קרמניאן הוא לא היה ציוני ולא הייתה תנועה ציונית באיראן. לכן הדברים האלה הם, ואני לא רוצה להאריך, אלה הנקודות העיקריות שאני חושב שצריך להתמודד איתן, ולעשות גם הבחנה בין העליות השונות. יש הבדל בין העלייה שעלתה, ושמעתי פה את הדברים היפים של שנכתבו על רפאל הכהן. דרך אגב, כמעט כל אלה שכתבו על יהודי איראן באותה תקופה, כולם היו כהנים. אני חושב שזה נובע מזה שמי שעלה למכה נהיה חאג' ומי שבא לירושלים נהיה כהן. לא חושב שהם כהנים במורשת. רפאל הכהן, ציון כהן, אהרון כהן, יכול למנות לכם, ואני עכשיו בעריכה של הספר הזה, אני פתאום רואה כמה כהנים יש לנו. אז העלייה הזאת הייתה סיפור אחד, העלייה שלפני הקמת המדינה, בסוף המאה ה-19 בעצם, עד מלחמת העולם הראשונה, גם המשפחה של ידידנו פרופסור ליטווק, משפחת שושני מים אדם, עלתה אז. אחר כך העליות של, נעבור על תקופת המנדט, שזה טיפין טיפין, העלייה ההרמונית. אחר כך גולי חומייני, אני חושב שלפחות יש פה שלושה שלבים, והמניעים שלהם והמאפיינים שלהם והרקע הסוציו-אקונומי שלהם היה שונה, שלא לומר על זה שיש הבדלים מהותיים בין לומר העלייה שבאה מקורדיסטן לבין העלייה שבאה מערים אחרות. רק קצת השתעשתי בדברים של רחל ינאית בן צבי, שהיא מדברת על העיירה שירז, שהיא כותבת מתוך העיירה ירושלים. כי שירז הייתה וגם היום הרבה יותר גדולה מירושלים או מתל אביב. תודה דוד, אז נתת לנו לגבי, אם אני חוזרת רגע לשאלה ומחברת לנקודות שהעלית, אז אתה אומר במחקר על יהודי איראן, יש להפנות תשומת לב קודם כל לעליות השונות, לנסות לאפיין ולאבחן את העליות השונות, כי יש איזשהו הבדל בין הנסיבות שהביאו אנשים לעלות בשנות ה-50 לעומת נסיבות אחרות ש... בשנים מאוחרות יותר, ובטח בעלייה שבאה בעקבות המהפכה האסלאמית. התייחסת לתנועה החלוצית באיראן, לפעילות של התנועה החלוצית באיראן ולפעילות של הארגונים הציוניים באיראן. אני רוצה, פרופסור ירושלמי, ברשותך להפנות אותה שאלה אליך. מה לדעתך התחומים שצריך להתחיל בהם את המחקר על יהודי איראן בישראל? כן. תודה רבה ליאורה, ותודה רבה מרים, ותודה לדוד. אני מקווה ששומעים אותי. שומעים. אוקיי. אני אתחבר לסוף הדברים של פרופסור מנשרי, בקשר לשני דברים. הדבר אחד בסיסי שצריך להבין לגבי יהודי איראן, זה בעצם מה שנקרא ההטרוגניות, השוני. ההבדלים הגדולים, הגיוון הרב, מבחינת המוצא והתנאים שהם חיו בהם לפני העלייה. ודבר שני, גם לזה דוד התייחס, אמנם בקצרה, זה בעצם התקופות שבהם
יהודי איראן עלו לישראל, ואיזה משמעות יש להם לגבי כל הנושא של חקר, ובמיוחד בכל הנושא של התיעוד על, על יהודים יוצאי הקהילות השונות לישראל. בעצם אנחנו מדברים כמעט על 150 שנה של עלייה, אולי אפילו יותר. יהודים מאיראן התיישבו בנבלוס, בשכם, בשנות ה-40 ו-50 של המאה ה-19. העלייה מאיראן לא פסקה בעצם במשך כל המאה ה-19, והיא הלכה וגברה במיוחד, במיוחד עם פתיחת תעלת סואץ, שאפשרה ליהודים באיראן דרך יותר קצרה ויותר בטוחה, במקום לעבור דרך המדבר הסורי, שהיה מאוד מאוד קשה והיה כרוך גם בהוצאות גדולות וגם בסכנות גדולות. פתיחת תעלת סואץ אפשרה בעצם ליהודי איראן, להרבה מהם, לאלה שהיו מעוניינים לעלות, להגיע דרך הספינה, היו מגיעים להודו ואחר כך מגיעים שם דרך האוקיינוס ההודי לתעלת סואץ, ומשם היו מגיעים ליפו. התקופה הראשונה הזאת בעצם חופפת את העלייה פחות או יותר ממחצית המאה ה-19 עד הצהרת בלפור ב-1917. התקופה השנייה היא מ-1917 ואילך, בעצם הצהרת בלפור, תחילת הפעילות הציונית באיראן בשני העשורים של המאה ה-20, ובמיוחד, במיוחד הקמת מדינת ישראל, במידה מסוימת גם תקופת המנדט, אבל במיוחד, במיוחד הקמת מדינת ישראל, כן, והעצמאות ב-1948. כשאני התייחסתי לשני נושאים בהתחלת דבריי, אחד זה הגיוון הרב, השוני הגדול, השוני הסוציולוגי, התרבותי, הלשוני והמנטלי בקהילות השונות שבאו לישראל. והנושא השני והמצער מאוד, וזה קשור לשאלה של מרים, מה צריך לעשות? זה בעצם הגל הגדול ביותר של העלייה מאיראן, זה בין 1948 עד 1953. לפי כל הנתונים, בתקופה הזאת עלו קרוב ל-30-35 אלף יהודים עם קהילות שונות באיראן. עכשיו, העולים האלה הגיעו לארץ, במידה רבה כאילו השאירו מאחור את כל התיעוד והמסמכים שהיו להם והדברים הכתובים, ובאו לארץ והתחילו למעשה במין מאבק לשמירה עצמית, לקיום, חיים יומיומיים קשים מאוד בין 1948, שזה נמשך במידה רבה עד שנות ה-60 בעצם. אז אחת לדעתי, אחד הדברים שעיכבו את המחקר על יהודי איראן, זה שהדור הראשון והגדול הזה, שמנה בעצם קרוב ל-35 אלף יהודים, כן? הוא היה כל כך עסוק, כן? בקשיי הקליטה וההתאקלמות והמעבר התרבותי החד ממדינה, מאיראן, עם התנאים הספציפיים שלה, שבתוך זה בעיקר, בעיקר, אנחנו מדברים על 1948, רוב העולים שבאו מהקהילות הקטנות והגיעו לארץ, כן, ניהלו חיים מסורתיים, כן, עם מאפיינים מסורתיים וכך הלאה. המעבר מחיים, חיים מסורתיים שיש להם גם אלמנטים יהודיים, פרסיים, גם אלמנטים איראניים ובמידה מסוימת השפעה מוסלמית, כן, מאוד מאוד הקשה על היהודים, כן, על הקהילה, על ראשי המשפחות האלה, כן, במיוחד על המפרנסים, כן, לעבור את הקשיים של הקליטה. ובעניין הזה זה מאוד מאוד חשוב לדעתי לאסוף את כל מה שיש לנו, אם זה תמונות, אלבומים משפחתיים, דברים שנכתבו על ידי הקבוצה הגדולה הזאת של העולים של שנות ה-50, ולהכניס אותם למרכז או לאיזה
ארכיון, אפשר להגיד, שממנו, כן, אנחנו, גם החוקרים יכולים לעזור בזה, וגם מתעניינים וכל אלה שרוצים לדעת יותר על, על, על הרקע המשפחתי או הרקע הקהילתי הספציפי שממנו ההורים או הסבא והסבתא הגיעו. תודה. אני רק אמשיך את העניין הזה. אז התייחסתם בהתייחסות שלכם לשאלה, בעצם מה שאתם אומרים לנו, ואני מקווה שיושבים בקהל הגדול הזה, מי שהצטרפו אלינו כחוקרים, בהמשך, כמי שיהפכו את נושא המחקר על יהודי איראן לנושא שבו הם עוסקים באופן אקדמי, בעצם מה שאתם אומרים לנו זה שאחד הדברים הראשונים שצריך להתפנות אליהם ולעשות אותם זה איסוף של תיעוד. אז פרופסור מנשה התייחס של להפנות ולראות בעצם לאסוף, לעשות רעיונות ולאסוף את העדויות של מי שבני 90 ומעלה, מישהו שחס וחלילה אובדנם, בעצם יחד איתם הולכים הרבה מאוד סיפורים ותיעוד בעצם וסיפור היסטורי. ופרופסור ירושלמי, אתה גם מפנה אותנו בעצם שהתיעוד הזה, הסיפורים של עולים משנות ה-50, הם מקור מאוד חשוב להתחיל בו את ההתייחסות למחקר על יהודי איראן בישראל. אני רוצה להתקדם לסוגיה נוספת, והיא השאלה האם מהיכרותכם רבת השנים עם יהודי איראן, האם לדעתכם יש איזה מאפיינים שמייחדים אותם לעומת עולים, לעומת יהודים מארצות אסלאם אחרות? הפעם אני נתחיל איתך, פרופסור ירושלמי. בבקשה. כן, אני אולי הערה אחת לגבי מה שאמרתי בעצם בקטע האחרון של הדברים שלי, שלא חס וחלילה לא תיווצר פה אי הבנה. כן, אנחנו מדברים, שוב אמרתי, אנחנו מדברים על 150-160 שנות עלייה, שהקבוצה אולי הגדולה ביותר הייתה בשנות ה-50, אבל מאז שנות ה-50, כן, במהלך שנות ה-60 עד המהפכה, יש בעצם, אנחנו יודעים על עלייה ממוצעת של 1,500 לשנה של עולים. כן, אז אלה מצטרפים לפחות או יותר עולים של, אפשר להגיד, בצורה גסה, למרות שהם עברו כבר תהליכים אחרים במודרניזציה שהייתה באיראן וכך הלאה, אנחנו מגיעים למעשה למהפכה. בעשור הראשון של המהפכה עלו קרוב לעוד, נדמה לי, אם אני לא טועה, לפי הנתונים שאני בדקתי, קרוב ל-15,000 יהודים מאיראן, ומאז העלייה, המספרים הולכים ויורדים כל שנה, כך שבשנות תחילת המאה שלנו, זה מגיע למשהו קרוב ל-300, 200, 250 עולים לשנה. אז בעצם אנחנו, אם מדברים על עולי איראן בישראל, מדובר בעצם על שתי קבוצות גדולות. הקבוצה הראשונה זה של שנות ה-50 עד המהפכה. הקבוצה השנייה זה אלה שבאו אחר המהפכה וממשיכים לעלות במספרים קטנים עד היום. עכשיו לגבי השאלה הספציפית שלך, אם יש הבדלים, כן, בין עולי איראן לבין עולים מארצות האסלאם האחרות או מארצות ערב ככה. זה בואי נגיד, יש הרבה הבדלים, יש גם הרבה משותף. ההבדלים הגדולים לדעתי, כן, כפי שאני מבין אותם, זה קשור לעובדה שיהדות איראן הייתה בעצם קבוצה ייחודית בקרב הקהילה היהודית הגדולה יותר שהייתה בארצות ערב ובאימפריה העות'מאנית. הייחוד שלהם בראש ובראשונה זה בשפה ובדיאלקטים שהם דיברו, ודבר שני זה הקשר החזק שלהם עם מסורות שאנחנו קוראים להם מסורות פרסיות יהודיות, אם זה בתחום הדת, אם בתחום הדת, בתחום של מנהגים, אם זה בתחום של חיי משפחה. עכשיו, ההבדלים בתחומים האלה לבין אלה שמחוץ, בוא נגיד שהיו במעגל של ארצות דוברות ערבית או של צפון אפריקה, ההבדלים הם ענקיים, כן?
זה הוביל לדבר אחד, תוצאה אחת של ההבדלים הגדולים האלה, הייתה, אני רק מתייחס להבדל אחד שאני חושב שהוא משמעותי. זה כל הנושא הזה בעצם של היכרות עם השפה והתרבות כשהגיעו לארץ. גם העולים שהגיעו בשנות המוקדמות, בוא נגיד בין לפני הקמת מדינת ישראל, וגם אלה שבאו אחר כך, כיוון שדיברו שפה פרסית, ברובם, בדיאלקטים פרסיים, הם הרגישו מאוד מאוד זרים בסביבה הגדולה יותר של הקהילות של יוצאי ארצות האסלאם שהיו דוברי ערבית. עכשיו, כל הנושא הזה של, בוודאי כולכם שמעתם את זה, הדימוי על יהודי איראן, במיוחד עולים של שנות ה-50, ובמידה מסוימת גם שנות ה-60, כל העניין של פרסי מדוני, כן? שזה נפח למין טאג או כינוי כמעט גנאי והשפלה, כן? זה נבע מהעובדה, כי בעצם התרבות, אלה שבאו מהרקע הלשוני והתרבותי והנפשי האיראני, היו בעצם הרגישו מאוד מאוד זרים כשהגיעו לארץ, במובן הבסיסי ביותר של תקשורת עם הסביבה. אז היו הולכים ומסתובבים ואומרים פרסי מדוני, פרסי מדוני, פרסי בלדי, וכך העניין הזה, השוני הזה, כאילו נהפך למין איזה דימוי כללי על קהילה גדולה מאוד שבאיזשהו מקום היא זרה, היא שונה, היא לא משתלבת באופן גדול במרחב התרבותי, הסוציולוגי של העולים, של רובם הגדול, עולי ארצות המזרח, שברובם באו מצפון אפריקה, ומארצות דוברות ערבית, במיוחד מעיראק, מתימן, מסוריה, מלבנון, וזה בעצם אחד ההבדלים, אפשר לדבר על זה הרבה, יש עוד הרבה הבדלים, אבל אני אסתפק בזה. תודה, בסדר גמור. דוד, אני רק, אז מעבר לדימוי לאלמנט השפה שמייחד את הקהילה הזאת, ביחס לקהילות אחרות מארצות האסלאם, האם יש לדעתך מאפיינים נוספים כמו קשר לארץ מוצא, היכולת לפחות עד 79 שיהודי איראן יכלו לחזור לאיראן לביקור לפחות, או שהמערכת היחסים בין איראן וישראל הייתה מאוד חמה, האם זה הגדיר אחרת את הקבוצה הזאת, האם השפיע על המאפיינים שלה? יש, איראן אולי המדינה היחידה שאני מכיר, שמישהו אומר, אני מאיראן, השאלה השנייה שפרסי שואל אותו, מאיפה באיראן? זה לא מספיק שאיראן, אתה קשן, אספהאן, משהד, שיראז, you name it. זה מצביע על ההטרוגניות ועל השונות במדינה כל כך גדולה, עם מורשת היסטורית כל כך ותיקה, שנוצרו זהויות מגוונות בתוך הפסיפס הזה. עכשיו, יוצאי איראן בכללם, בתוך הפסיפס של יהדות המזרח, ודאי שדוד צודק, יש קווי דמיון ויש קווי שוני. זו דוגמה אחת, בהמשך לדברים של דוד אמר. יהודי איראן, יהודים שעלו באיראן, מאיראן לישראל, גם לארץ ישראל, לפני סוף המאה ה-19. הם היו מיעוט בתוך מיעוט, מיעוט מזרחי, בתוך מיעוט יחסית ליישוב הוותיק, שזה לא רק שפה, זה בהרבה בחינות, מהרבה בחינות אחרות. האפשרויות שלהם היו שונות. עכשיו, מבחינת שפה, היישוב המזרחי הוותיק דיבר ערבית. הוא גם דיבר לדינו. והשפה הייתה מכשול יותר קטן בשבילו, בשביל הפרסית. דוד אמר פרסי בלדי, חשבתי שהוא רוצה להגיד פרסי בלדי. זה אסלי. אבל אלה היו, באמת היו השונות בתוך הפסיפס הזה. עכשיו, יש כמובן הבדלים, ודאי שיש הבדלים גם בתוך העליות השונות. אם הייתי אומר קו דמיון, למשל, שאני מוצא לא עם כל העולם של המזרח התיכון, אלא נאמר, יהדות איראן, העלייה הגדולה, שהיא המסה הקריטית של העולים מאיראן, בסוף שנות ה-40, תחילת שנות ה-50,
יש לה מאפיינים לדעתי כמו יהדות מרוקו, ששם העשירים יותר והמשכילים יותר או נשארו או יצאו לפריז. פריז כשם גנטי למערב, בעיקר מצרפת. יהדות איראן, גם אבל יותר מסודרים, נשארו באיראן, או שיצאו לארצות הברית. כך שמבחינת ההרכב הסוציו-אקונומי, ומבחינת, אי אפשר להגיד מבחינת השכלה, כי גם אלה שעלו בשנות ה-80, ההשכלה של הוריהם בשנות ה-40 לא הייתה שונה בהרבה, כי כמעט לא הייתה השכלה, אם כי היה בתי ספר של עלייה, אבל כשהם עלו, הם עלו במעמד סוציו-אקונומי אחר. ומבחינתם המכה הייתה קשה, הם עברו מהפכה כפולה, מהפכה איסלאמית של יהודים באיראן, שפתאום יהיו יהודים יותר, ושבאו לארץ, הם באו ממעמד של אליטה, ופה נהיו פרסי בדיוני, ופתאו איזה עולה חדש, בנשית שנות ה-90 שאל אותי, בנשית שנות ה-80, תגיד לי, מה זה נחש ארסי? אמרת, תגיד, אתה כבר למדת את כל המילון הישראלי, העברי, ואתה שואל מה זה נחש ארסי? הוא אומר לה, לא יודע, כל פעם אומרים לי, כל פרסי נחש ארסי. אז זה היחס שהאנשים האלה קיבלו. ומילה אחרונה לגבי היחס בין אלה שנשארו לאלה שיצאו. אני אתן שתי אנקדוטות ממפגשים עם שני נשיאי ישראל. הראשון, לפני 40 שנה, יצחק נבון, שעשה כנס לגבי, מפגש בעצם, של אנשי אקדמיה לגבי, שם הייתי צריך להרצות, וגם קבלתי על זה שרק שליש מאלה שיוצאים מאיראן מגיעים לישראל. אחר כך בהפסקה הוא תפס אותי, אמר לי, תשמע, בחור צעיר, כן, הייתי פעם יותר צעיר, כל העליות, גם מהפוגרומים ברוסיה, וגם אחרי השואה, וגם הרוסית, וגם זה, הפרופורציות היו כאלה. לא, הרוב לא עלו לישראל. המפגש השני היה עם קצב, שהוא עשה מושב, אני לא יודע, דוד ירושלמי, אני חושב שאתה היית, והיו עורכים מחוץ לארץ, והתפתח שם ויכוח של באמת בטונים לא טובים, בין קצב לבין האיש הכי רציני, אומר, הכי נחשב בקהילה היהודית בלוס אנג'לס, דוקטור קרוון שרצ'י, שמה הייתה הסיבה שהם לא באים לכאן? קרוון שרצ'י דיבר על בעיות כלכליות, והוא דיבר על תוכנית שהם הגישו למדינת ישראל לעשות באלת, נמל ללא מכס ולתת לסוחרים האיראנים לבוא ולפתח שם את הסכם. קצב חשב שהסיבה היא לא כלכלית. ואתם שואלים אותי, חלק מהבעיה היא הצבא. אף אחד לא ישכנע אותי שהנימוק העיקרי לזה שיהודי איראן יצאו ללוס אנג'לס ולניו יורק ולמדינות הים האחרות, העניין הזה של המצב הביטחוני בארץ הוא לא היה שיקול, אם לא אגיד מכריע, הוא היה שיקול רציני אצלהם. לגבי העניין הזה של עדות המזרח וזה, אני רואה שאבי פייקר נמצא פה, ואני מניח שהוא גם, אני יודע שהוא גם מדבר אחר כך, אני חושב שהוא יכול להרחיב בדברים האלה גם מתוך המחקר שלו. תודה, בסדר גמור. אני מסתכלת רגע על השעון, התחלנו קצת יותר מאוחר מהשעה שהייתה כתובה בהזמנה, אז אני מרשה לעצמי לגנוב עוד איזה 5 דקות. אני רוצה לבקש אם למישהו יש שאלה ספציפית לנושא שבו אנחנו מדברים עכשיו, מוזמן להעלות את השאלה, ובינתיים אני אעלה סוגיה נוספת שהיא קשורה גם לדברים שהתייחסתם אליהם, וזה בעצם, פרופסור ירושלים מתייחס להטרוגניות של הקהילה, פרופסור מנשה התייחס לעובדה שגם מבחינת מאפייני העלייה, אז חלק מהעשירים או ראשי הקהילה מנסיבות שונות לא הגיעו לישראל, לא עלו לישראל, אלא מצאו להם יעדים אחרים. אני רוצה לשאול עכשיו בעניין המחקרי,
האם אתם רואים איזושהי זיקה שצריכה להיות, או, ואם היא צריכה להיות, איזה סוג של קשר צריך להיות בין המחקר שנעשה, שעושים על יהודי איראן בישראל, למחקר שנעשה על יהודי איראן ובכל המקומות האחרים. אני אגיד רק בסוגריים שהשאלה הזאת, אני שואל את השאלה הזאת גם היות בכולנו, לדעתי כל מי שיושב כאן, והוא ממוצא איראני, יש לו משפחה, חלק מהמשפחה לא נמצאת בארץ, אלא במקום אחר, זאת אומרת, יש קשר מאוד מאוד קרוב בין היהודים, יהודי איראן בארץ, לבני המשפחה שלהם במקומות אחרים. האם, איך אתם רואים את הקשר בין שתי הקהילות האלה, או בארצות הברית ובמקומות אחרים? מי שרוצה להתחיל, אני פה, דוד, בפרמיים. בסדר, חילי ממנון, עוד שקר. לשאלה הספציפית שלך, אולי כרקע מקדים כדי לתשובה שאני רוצה לתת, זה שבעצם המהפכה האסלאמית פיצלה את יהדות איראן, אפשר להגיד, בעצם לשלוש חטיבות. עד המהפכה, אומנם היו יהודי איראן שחיו והיגרו לאירופה וחלקם לצפון אמריקה, אבל כמובן המהפכה האסלאמית הייתה בעצם הזרז הגדול ביותר שבעצם המריצה או גרמה לכך שהחלק הארי לדעתי של יהודי איראן שהיו מרוכזים ברובם בטהרן והיו בהרבה מובנים מבוססים יותר גם מבחינה כלכלית, מבחינה תרבותית, מבחינה השכלתית וכך הלאה, הם עברו לארצות הברית. ודוד דיבר על דוקטור קרמן שעצ'י, כן, לפני שתי דקות. דוקטור קרמן שעצ'י היה מהדמויות הפעילות בקהילה, בארגון הקהילתי בטהרן, שהארגון הקהילתי בטהרן נפח למעשה להנהגה הכללית של יהודי איראן בתקופה הפהלווית, בעצם עד המהפכה. עכשיו, קרמן שעצ'י לפני כ-10 שנים כתב ספר על ההתפתחויות החברתיות בקרב יהודי איראן, תהבולות האשתמעי יהודיין איראן, והדבר המדהים ביותר מבחינת התיעוד זה בעצם ההעברה הכמעט טוטלית של המנגנונים הקהילתיים של טהרן ללוס אנג'לס. זה בכל המובנים, זה האנשים שעברו, בעלי התפקידים שעברו, הרב ידידי השופט והמשפחה שלו וכך הלאה וכך הלאה, כן? זה בעצם כאילו העתיקו את הקהילה מטהרן ללוס אנג'לס ויצרו שם את טהרנג'לס במידה רבה. לגבי ההבדלים, כן, בין קהילת המהגרים האיראנים בארצות הברית, במיוחד בקליפורניה ולוס אנג'לס, לבין אלה שבישראל, כמובן גם פה יש הרבה דברים דומים, אבל השוני הוא מאוד מאוד גדול גם כן, ואז אני אתייחס ל2-3 נקודות שאולי יפעירו את העניין. דבר ראשון, בארץ כל העליות, בעצם במיוחד העלייה הגדולה של שנות ה-50, ועל אחת כמה וכמה אלה שבאו אחרי חומייני, האוריינטציה שלהם זה להשתלב בחברה הישראלית. ולהיות חלק, מה שבגדול אנחנו רואים כעם ישראל ריבוני במדינתו. בארצות הברית התהליך הוא לגמרי שונה, שם יש התכנסות גדולה מאוד של הקהילה בתוך עצמה, כשהם משתמשים בשפה הפרסית ובמסורות פרסיות יהודיות כדי לשמר את עצמם ולבדל את עצמם מהקהילות היהודיות האשכנזיות, ובמיוחד ביחס לחברה האמריקאית שהיא הרבה יותר מתירנית והיא הרבה יותר חופשית וכך הלאה והלאה. דוד, אני מבין שצריך עכשיו בקצרה, אתה צודק, אבל לא אבל, צריך לזכור שחלק מההתכנסות שלהם פנימה זה בתוך מטרה, כמו שאמרת, לשמור על יהדותם, וזה שהם שומרים על הפרסיות, הם גם שומרים על היהדות. נכון. וחלק מהבעיה היא שהם גם לא כל כך מתקבלים שם. אם כי פה אנחנו כבר רואים שינויים, שהדור הצעיר,
כבר הנישואים, טוב, זה רק מדינת ישראל קוראים לנישואים בין שני יהודים נישואי תערובת. של פרסי ואמריקאי מתחיל להיות הרבה יותר מקובל. לא, זה נישואים מעורבים, לא נישואי תערובת. נישואי תערובת רק עם גוי. אני יודע, אני אשתי לא פרסייה, אז קוראים לי נישואי תערובת. איך התייחסו אליי? רק בארץ דרך אגב, בשום מקום בעולם לא התייחסו לשני יהודים שנישואים כנישואי תערובת, אבל זה נכון, זה נישואים מעורבים. עכשיו, רק שתיים קצרים. א', אני חושב שאני אמרתי על הגיל 90, זה לא אומר 90 ו-89, לא. אני רואה שדוקטור בוחרי פה, והוא פסיכיאטר, הוא יכול להגיד לכם מה קורה עם הגיל, באופן סטטיסטי. הזיכרון הולך. עכשיו, דוד הזכיר מה קרה עם יהודי איראן, בעלייה הגדולה ובעלייה של המהפכה האסלאמית. אין מסורת של יהודי איראן לשמור מסמכים, ארכיונים. וגם אלה ששמרו, שרפו אותם, כל התמונות שהיו להם, המסמכים שהיו להם. לכן אני הדגשתי כאן, דבר הראשון בעיניי כמחקר, זה התיעוד. קודם כל, שיהיה לנו תיעוד שיהיה, וזה, ואם נצליח כמה מחקרים לעשות, נעשה. דבר שני, אני רוצה לשלוח מפה, ואולי בשם כולם, ברכות ותודות לאייתולה חומייני. ההצלה הכי גדולה של יהדות איראן, שהיא כבר לא כל כך קיימת, אין שם הרבה, היא שהיהודי איראן יצאו מאיראן. עכשיו, לא משנה לאן הם יצאו. אני פוגש אותם באוסטרליה ובאירופה, במילאנו, בלוס אנג'לס, בניו יורק. האנשים האלה הצליחו. עכשיו התפרסם רשימה של 10 הפרסים העשירים ביותר בארצות הברית. 5 מהם יהודים פרסיים. אז כך שגם בארץ, שמעתי הרצאה של אלן דרשוביץ', שהוא אמר שהעלייה לארצות הברית מאיראן היא העלייה הכי מוצלחת. אני חושב שמבחינה זאת יהדות איראן בישראל באמת עשתה קפיצת דרך גדולה. עכשיו, נכון שהיא גם שונה, וזאת מילה אחרונה, מיהדות במקומות אחרים, כי יהדות איראן לא עלתה בחמולות. אבל אם אתה לוקח את יהדות מרוקו, אלה שעלו לארץ, אתה פתאום רואה סדרות, עיירות אחרות. היהודי איראן התפזרו בארץ בהרבה מקומות. פתאום אתה רואה שיש בקיבוצים, במושבים, פטיש, מסלול, עבדון, דברים אחרים. ויש, אבל הם, אין עיר שמזוהה עם פרסית, אולי אופקים, אני לא יודע איזה, אבל אין עיר שיש לה רוב של יוצאי איראן. והמיעוט הגדול, הפרסי הגדול ביותר שיש היום בארץ זה בחולון. אבל שם בתוך 200 אלף תושבים, אז המספר שלהם הוא עדיין לא כל כך גדול. אנחנו נפסיק כאן כי יש עוד הרבה מה לומר. וואו, תודה רבה. יש כל כך הרבה עוד נושאים לדבר עליהם. אני היות וביקשתי מנשים להעלות שאלות, אז אני רק אקריא שתי שאלות שרלוונטיות. לצערי, אנחנו ממש בדקות האחרונות, אפילו מעבר. אז לשאלה אחת, האם יש איזשהו מחקר על הדור הבא של עולי איראן, על כל ההטרוגניות, על האופן ההשתלבות והקשיים שהם חוו בחברה הישראלית כתוצאה ממה שהוריהם חוו? אני מרשה לעצמי לענות על השאלה הזאת ולהגיד לצערנו לא, כל העניין של המחקר על יהודי איראן בישראל הוא מחקר שאנחנו באמת ממש פרשית דרכו והרבה מאוד נושאים לא נחקרו. אני הייתי צריך בעתיין הזה, שאלו אותי, אז אמרתי, יש בעברית יותר ספרי בישול פרסיים מאשר ספרים על יהודי איראן. כן. זה הפרופורציות, זה לא... והשאלה הנוספת, סליחה, שהאם מנהיגי הקהילה עודדו עלייה לישראל בין השנים 1950-1970, על אף שהם בחרו לא לעלות? האם הייתה אמירה מצד ראשי הקהילה ליהודי איראן לעלות, למרות שלא נתנו דוגמה אישית? תשובות קצרות, סליחה, ל... אני אולי אתחס לשאלה הזאת, תלוי על באיזו עיר ובאיזה אזור. בטהרן, עד כמה שאני יודע, היה סיוע גדול ועידוד גדול מאוד מטעם ראשי הקהילה לאלה שרוצים לעלות לישראל.
ולצערנו רוב אלה שגם בשנים האלה, גם 48-51, זה נמשך גם בשנות ה-60, זה היו משכבות סוציו-אקונומיות יותר נמוכות בתוך החברה היהודית באיראן. ולכן הרבה פעמים, אני אולי אנקדוטה, אני לא יודע אם יש זמן, רק ממש בקצרה, לא, אנחנו עוברים על הזמן. אני כשסיימתי את הלימודים לתואר ראשון, נסעתי לטהרן לבקר את המשפחה, וארגון הסטודנטים שם ביקש ממני לתת הרצאה על יהודי איראן בישראל. זה היה ב-1969. ואז אחד הדברים שאני התלוננתי עליהם, זה למה אתם, כן, ההנהגה הצעירה והוותיקה בטהרן, כן, פותרים את הבעיות הקהילתיות שלכם על ידי שליחת היהודים לארץ ישראל. הם לא אהבו את זה, לא אהבו לשמוע את זה, אבל זו הייתה מציאות, כן? הרבה פעמים, כן, אלה שהתקשו מסיבות שונות בתוך הקהילה, היה דרך פשוט לשלוח אותם לארץ ישראל, וכמובן, כן, סייעו להם ועודדו אותם. וגם רק אגיד מילה אחת, אני לא רוצה להיות ציני, אבל שזה היה מטיל עומס על הקהילה, והיה יותר טוב להם שהשכבות הכי יותר חלשות יצאו משם ויבואו לארץ. לאחרונה שמעתי שבארצות הברית פסיכיאטרים מציעים לצעירים בעייתיים לבוא לארץ, כי פה זו מדינה פראית, שכמה כל האנשים האלה יכולים למצוא את המקום שלהם. אז זה לא תמיד נעשה מתוך איזושהי ציונות. אבל מה שנכון בדברים שדוד אמר, האליטה, ההנהגה, יצאה לארצות הברית. וכשהרב, הרב הראשי שיוצא איראן, ורבנים אחרים, וההנהגה של יהודי איראן בארצות הברית, יצאו לארצות הברית, אז חברים שלהם הלכו בעקבות, בלי לפגוע באף אחד מפה שבא מ-79 והלאה, כולכם נחמדים, ובמעמד טוב ורצוי, אבל ככה התפתחו החיים. טוב, אני רוצה להגיד תודה, למרות שאני מרגישה שיכולנו להמשיך את הדיון הזה לכל הערב, כי יש עוד כל כך הרבה נושאים ששווה להתייחס אליהם, ויש מה להגיד, מה להגיד עליהם. שוב, כדי לעמוד איכשהו, תודה רבה פרופסור מנשרי, תודה רבה פרופסור ירושלמי, תודה רבה למי שנכחו פה.